מה זה סוכות? אתם יצאתם חג חירות, אבל לאן? אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה תצא אחריי, הרי חבר'ה, כמה יצאו אחרי השם? יש מחלוקת בחז"ל, ברבותינו, כמה יהודים החליטו ללכת עם הקדוש ברוך הוא למדבר. אחד מהדברים שהקדוש ברוך הוא זוכר לנו, נצח נצחים, ואומר את זה כמה פעמים בתורה, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. מה הקדוש ברוך הוא זוכר הכי הרבה לבן אדם? כשהוא מוכן ללכת עם הקדוש ברוך הוא עם הגב לקיר. הרבה פעמים בחיים שלנו יש שטחים אפורים. מותר לך לבוא ככה באמצע. כל אחד מאיתנו, אחד ואחת מאיתנו, בחיים שלנו יהיה לנו שטח שהוא או שחור או לבן. אתה חייב לקחת פינה. אין אמצע. אבל הרב אני מפסיד. ארץ לא זרוע. אבל הקדוש ברוך הוא זוכר הכי הרבה לאותם יהודים שזכו לצאת ממצרים. הרי הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תראה, לא כולם רוצים לצאת איתי למדבר. למה? יש מחלוקת במחזל, כמה יצאו? יש מי שאומר שיצאו רק 20%. אחד מחמש יצאו, אחד מחמישה יהודים יצאו ממצרים. ארבעה מתו. תחשוב, משפחה של חמישה נפשות, כולם מתים, רק אחד יוצא. יש מי שאומר אחד מחמישים יצאו רק. יש מי שאומר אחד מחמש מאות. תחשוב, רחוב שלם של אנשים, 500 איש, רק אחד יצא. למה השאר לא יצאו? מה הבעיה שלהם? הם לא האמינו שאם אני אהיה מוכן למסור נפש למען אלוקים ויצא החוצה, במדבר, הרי שם במדבר אין אוכל, אין כלום, באמת, אין כלום. מי ידאג לי? הם לא האמינו שיש מישהו שלמעלה לא רק מסתכל עליו ושומר עליו ודואג לו, אלא עד הפרט האחרון הוא ידאג לו. זה לא דאגה כללית, זה דאגה עד הפרט האחרון, ולכן כתוב בפסוק, השם אלוהיך עמך לא חסרת דבר. חז"ל אומרים על הפסוק הזה, שעם ישראל 40 שנה הולכים במדבר, לירון, זהה לא שלטה בהם. בן אדם הולך במדבר, 40 שנה, לא היה לו זהה פעם אחת. אתה נכנס עכשיו לסוכה, 5 דקות, מה קורה לך? אתה מתחיל להתגרד. מה יש לך אח שלי? לא יודע פה, הכל הזה, השכח הזה קצת, משהו פה, אתה מת לצאת. מה קרה לך? חם פה! עם ישראל 40 שנה במדבר, לא חסר את הדבר, חז"ל אומרים, אפילו רימה לא שלטה בהם. זבובים, קינים לא עלו עליהם. 40 שנה הם טיילים במדבר, זבוב לא עלה על בן אדם. ענני כבוד. ירד להם מן מן השמיים, איך ידאג לי השם? הרב, איך אני אתפטר מהעבודה הזאת? איך אמרה לי מישהי, הרב, זאת עבודה לא כל כך צנועה. מה אני עושה? בניתי את הקריירה שלי על הדבר הזה. מה לעשות? אם זה אסור, זה אסור. אבל הרב, אני מפסידה. צודקת. זה נראה לך שאת מפסידה. תדעי לך עכשיו, אם תלכי אחרי השם, זכרתי לך חסד נעורייך. מה זה אהבת כלולותייך? ראית פעם מישהו איך הוא רודף אחרי אישה כשהיא קלה, קלה שלו. אחרי שהוא התחתן, זהו. כשהיא קלה, רודף, אה? התקשר, זה, היא אומרת לו, אני פה ברכבת. מה, הגעת? למה לא אמרת לי? הוא רץ, שוכח את הרכב. אהבת כלולות. לפני שמתחתנים הוא משתגע. הקדוש ברוך הוא קורא לנו, עם ישראל, כשאתם יצאתם ממצרים, הייתם עם הגב לקיר. יצאתי ממושב בן זכאי אתמול, היה שם שיעור, יצא איתי בן אדם, אמר לי, הרב, תקשיב, אני הייתי ספר נשים לפני 15 שנה. את הדרשות שאתה אומר עכשיו שמעתי מכל מיני רבנים גם, שצריך למסור נפש והכל, ולא צריך לפחד ולדאוג. הרב, אני היום בן 41, כך הוא אומר לי. 15 שנה אחורה, הייתי ספר נשים, מספר אחת בעיר שלי. כל הנשים היו באות אליי. איך אמר לי פעם מישהו מנתניה? ספר נשים. אמרתי לו, אתה חייב לעזוב את העבודה הזאת. לסגור, רק גברים. אז אומר לי, הרב, למה, מה הבעיה עם זה? אמרתי לו, מה הבעיה? מלא בעיות. אומר לי, מה? אמרתי לו, אתה נוגע באישה, אתה זה, מערער, אתה מסתכל, זה אסור, אתה אדם נשוי. אומר לי, אשתי מסכימה לי. אמרתי לו, מה זה, יש לה ילקוט יוסף, היא פסקה הלכות? מה אשתי מסכימה לי? מה היא פוסקת הלכות? לא, תשמע, אני לא מערער. אמרתי לו, אתה לא מערער, אה? אתה יותר מרבי עקיבא, אתה. אם התורה אומרת שזה אסור, זה אסור, צדיק. אבל איך, אני משכנת הילדים, מה אני אעשה? אני לא יודע מה תעשה. מה שכתוב צריך לעשות. מה יקרה איתך אחר כך? זכרתי לך חסד נעורייך. אתה בא אחריי? את עושה מה שאני אומר לך? איך אמרה לי איזה מישהי? שמתי על עצמי חצאית וכולם צוחקים עליי בעבודה. עבודה באיזה מקום פה, באזור, במרכז.
לא קשורים בכלל ליהדות. ופתאום היא באה להם עם חצאית. מה זה צחקו עליה? אומרת לי, הרב, איך צוחקים עליי? אמרתי לה, בסדר, את הצחוק הזה, הקדוש ברוך הוא שומר לך. שצוחקים עליך ואת ממשיכה לבוא עם חצאית. זה נקרא עם הגב לקיר. זה שאת באה אחרי השם בארץ לא זרועה, אין מה לזרוע, אין אוכל, לאן יצא? אומר השם, אני אדאג לכם להכל. הם הולכים 40 שנה במדבר עם ישראל, יורד להם מן השמיים, אוכל כל יום, דבר יום ביומו. ילדים יצאו שם בגיל 3-4 עם בגדים, נכון? הרי במדבר אין שם קסטרו, אין שם רנואר, אתה לא יכול לקנות. מה הם עשו במדבר 40 שנה? אנשים גודלים, בני 20 עכשיו. איזה ניסים היו להם, אה? הבגד שלהם היה גודל איתם. ילד בן 3, בגיל לגיל 13, הבגד גודל איתו לבד. הוא לא צריך חנות להחליף. חבר'ה, לכל אחד מאיתנו את הניסיונות האלה בחיים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני איתך, השם אלוהיך עמך לא חסר את הדבר. לכן דוד המלך אומר, השם רואי, לא אחסר. מי שהשם הרואה שלו, לא חסר לו כלום.